שלום, שמי הזר גדבן וגדלתי בדלית אל-כרמל. רציתי לדבר איתכם דקה על חוק הלאום. מעצבן אותי הפופוליזם של אנשים שלא עשו כלום למען הציבור הדרוזי, ובתוך לילה הפכו לחברים הכי טובים שלנו. ישנם אנשים שקל להם יותר לשחות עם הזרם, עם דעת הרוב המחייבת, ולא לגבש דעה באופן עצמאי. ככה זה בדיוק בנושא חוק הלאום. הבעיה במצב הזה הוא שזה מאפשר לכל מיני פוליטיקאים ואנשי רוח להוביל לקבוצות שלמות באוכלוסייה למאבקים פיקטיביים, מזויפים, המשרתים אינטרסים של אחרים. זה מה שהם מנסים לעשות בימים אלו למגזר הדרוזי. וקשה לי עם זה, עם הבכי השקרי, עם ניסיון ההשתקה של הקול שלי ושל חבריי מצד התקשורת. לא הגיוני שלא מאפשרים לדרוזים התומכים בחוק הלאום להביע את עמדותיהם בעד המתרחש. ניכר מאמץ ברור לדחוף אך ורק אנשים שלא בהכרח מייצגים את דעתי, את דעת הרוב במגזר. אך הם נגד חוק הלאום, אז בואו נעשה מהם סלבריטי, ובכלל קשה לי עם הניסיון הצבוע לצייר את הדרוזים כמקשה אחת. זו גזענות, תתפלאו. גם אצלנו יש ימין ושמאל, ציונים ולצערי גם פחות, אוהבי מוזיקת רוק, אוהבי מוזיקה מזרחית, כמו שנשים לא כולן חושבות אותו דבר, לא כל המזרחים חושבים אותו דבר, כמו כל קבוצה חברתית אחרת בישראל, גם אצלנו לא כולם חושבים אותו דבר. הבעיה במקרה הנוכחי הוא שזה פעם ראשונה שככה שמים את הדרוזים על הגריל של הקמפיינים האינטרסנטיים של האנטי-ציונים. ולכן אני פונה לחבריי בעדה הדרוזית וקוראת לכולם, אל תהיו תמימים. אסור לנו כעדה שנאמנה לישראל ורואה במדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית מקור לגאווה לסחף אחרי מי שרואה באיימן עוד גיבור. אסור לנו לתת לארגוני הקרן לישראל החדשה שמממנת את ארגון עדאלה ושוברים שתיקה לנצל את העדה הדרוזית כדי לפגוע בבית שלנו במדינת ישראל. נכון, לא מדובר במדינה מושלמת, אבל היי, אתם מכירים מדינה שכן הכל אצלה גן עדן? מדינת ישראל היא מדינה נפלאה וטובה. אנחנו רוצים שהיא תמשיך להיות יהודית ודמוקרטית, חזקה ואיתנה, תוך שמירה על שוויון אזרחי בין כל אזרחיה. ממש כמו שהיא עשתה ועושה מאז הקמתה ועד היום. מדינה צומחת, מתפתחת, מדינה של אור במזרח התיכון החשוך. חוק הלאום הוא הרי לא באמת האישו. האישו הוא שיש מי שמנסה לסכסך בינינו ולהרוס את ברית החיים היהודית והדרוזית. שואלת שוב, איפה היו כל אלו מהשמאל הקיצוני שפתאום התחילו לתמוך בנו כאילו אנו יקרים לליבם? איפה הם היו כשדרשנו לתעדף את משרתי כוחות הביטחון? זה לא הולם אותם. במעונות לסטודנטים, במלגות, במקרקעות, בכל היבט שבו ניתן לעשות זאת, משהו למען אלו שמקריבים את חייהם למען עתידה של המדינה. הם לא היו שם, במאבק האמיתי. לסכם ואומר, זכותו של כל אדם להחזיק בדעתו, לחשוב מה שהוא רוצה, לומר מה שהוא רוצה. זו מדינה חופשית, מדינה דמוקרטית, מדינה טובה לכלל אזרחיה. אבל ישראל תמשיך להיות כמו שהיא תישאר מדינה יהודית ודמוקרטית, וזה חוק הלאום. אני קוראת לכם, אל תהיו תמימים. ואל תפחדו לומר את דעתכם.